התחלנו את הפרויקט הזה יחד עם עיריית ירושלים לפני כשנה וחצי. ראינו שיש פה הרבה מאוד אנשים שכבר עובדים בתעשיית ההייטק. אוכלוסייה שברובה דוברת אנגלית טובה מאוד. ליד זה באמת העובדה שיש אוניברסיטאות ברמה גבוהה מאוד. במדינת ישראל חסר לנו כוח אדם הנדסי. הנושא הזה הוא win situation, בזמן שאנחנו מחפשים בכל העולם עוד טלנט חזק. יש פה 350,000 תושבי מזרח ירושלים, אנשים טובים ומוכשרים וחכמים ומהנדסים מעולים. למה לא להעסיק אותם? ראינו שיש פרוגרם בעיריית ירושלים, אמרנו אז יאללה לנסות וזה עזר לנו, כן. It helped me with my CV, preparing me for a job interview, also it helped me with the internship program. אינטל מצד אחד צריכה אנשים מהנדסים, בוגרי מדעי המחשב. האנשים האלה מוכשרים, הם לא פחות טובים. אני מאמין בשוויון הזדמנויות. יש פה מה שנקרא ווין-ווין. היה לי מאוד קשה המעבר הזה של להיות מפתח חדש שלא קיבל הזדמנויות. הרגשתי שזה עוד משהו שנתן לי עוד יותר חיזוק לבוא ולעזור להם. ברגע שאתה רואה שאנשים רתומים למשימה, אז כל שאר המחסומים נופלים. יש חסמים, או חוסר היכרות, או חשש. זה תמיד קצת לפני וקצת בהתחלה, פשוט להיפגש ולעבוד ביחד. אני חושב שחברות הייטק צריכות להצטרף ליוזמה הזאת, לבוא ולעזור לאנשים שיותר קשה לגשת למקומות האלה. אנחנו חושבים שזה נכון שיהיה גם פה בירושלים מרכז גדול ומשמעותי. הרעיון הוא לאפשר להם לעבוד ליד הבית ולייצר פה ווין-ווין בין האוכלוסייה המקומית לבין הצרכים שלנו ושל הלקוחות שלנו. אנחנו אצלנו בעצם מספר פעמים עם ימים כאלה, ימי סימולציה לרעיונות. אני חושבת שכמו תמיד במפגשים האלה, אתה יוצא מהם ואתה לא, אני לא בדיוק בטוחה מי תרם ומי נתרם. יש תחושה של פספוס שכמה אנשים נהדרים יש כל כך קרוב אלינו ואנחנו לא מכירים. בדרך כלל מגיעים עם הרבה מאוד מוטיבציה. אני חייב להגיד שבמזרח ירושלים זה אפילו קצת מעבר לזה, ושכבר ניתנת להם ההזדמנות, הם תופסים אותה בשתי ידיים. One of the things that actually struck me about this program is that I thought someone from East Jerusalem, his junior, he will never find a job. בעולם התעשייה של הייטק, שהוא גם לג'וניורים, הוא מאוד מאוד קשה בהתחלה, הפתיחת דלת הזאת. ובסופו של דבר, ככל שהצוותים הם יותר הטרוגנים ויותר מגוונים, אנחנו יותר חדשניים. אנשים מביאים פתרונות ממקומות אחרים שלא חשבנו עליהם. המנהלת של איסטק ועד עזרה לי הרבה בתהליך של העבודה. I discovered that there's actually a lot of things that could help you and actually to land the job. החלום שלי להיות יזם בסטארט-אפ. בעיניי זה... הצלחתי לעזור לו, כאילו, ואני שמח בזה. אז למה להצטרף לתוכנית? הצוותים שלנו מורכבים מאוד דומים לאקוסיסטם הירושלמי. יש לנו חרדים וחרדיות ונשים וגברים ויהודים וערבים ומוסלמים ונוצרים. החיבור לאיסטק הוא מאוד מאוד משמעותי ומאפשר לנו באמת לייצר את הבלנס בין הערך המקצועי המאוד גבוה לבין הצד הכלכלי, שהמטרה שלו הוא להוריד את העלויות עבור לקוחות הקצה. אז התוכנית הזאת בעצם התאימה לנו כמו כפפה ליד. המטרה של תעשיית ההייטק יגרום לזה לקרות, וגם בסוף משרת אינטרס שלה. זו המחויבות שלנו, אנחנו גרים פה בירושלים. המיזם שנקרא איסטק התחיל מעיריית ירושלים, מיזם סופר חשוב לעיריית ירושלים, לעיר ירושלים, לחברות ההייטק בירושלים, לאקוסיסטם הירושלמי, לנו באינטל ירושלים. וגם ברמת העירייה, אני מאוד מאוד הופתעתי, החל מראש העיר וכלה במחויבות לשינוי והבנה שזה המפתח לבנייה הנכונה של הדו-קיום. אני שמח על שיתוף הפעולה וממליץ לכל חברה ליצור את ההזדמנות הזאת. אני חושב שזה דבר שמאוד יעזור לתושבי מזרח ירושלים ויעזור גם לחברה הישראלית.